תיירות, שלום. שלום. הם נקראים צליינים כי הם צולים דברים? הם נקראים צליינים כי זאת מילה עתיקה שפירושה מתפללים. אוקיי. ולמה הם באים לכאן? יש כאן מלא מקומות שהם קדושים בשבילם, נכון? כי הם באים להתפלל. הם לא תיירים. זה לא כמו שאנחנו נוסעים לאילת לבלות, ואם אנחנו נוסעים לפריז כי אנחנו סקרנים לראות את מגדל אייפל, הם באים כי הם רוצים להתפלל, כי בשבילם זה דבר קדוש. בנצרת קרה משהו מאוד מיוחד, נכון? בנצרת המלאך גבריאל התגלה למרים ובישר לה שלאלוהים עתיד להיוולד בן על פי אמונתם, צריך להגיד, על פי אמונתם. שיגאל את האנושות, ולכן גם שמו הוא ישוע. זה לא כמו שישראלים אומרים ישו, כן. כי זה מבטא את החלום שהישועה תבוא לעולם. ישו זה שם מלגלג בעצם על ישוע, נכון? זה ראשי תיבות של יימח שמו וזכרו או משהו כזה. פעם סיפרו כזה דבר, אבל באמת זה שם יהודי ממש טוב, יהושע. אבל בעצם הוא נולד במקום אחר, לא בנצרת. כן, זה דבר מאוד מיוחד. אמנם ההיריון היה בנצרת, אבל המשפחה הגיעה בנסיבות מאוד מוזרות לבית לחם, וזה היה בעיקר משום שעל פי האמונה הנוצרית המשיח חייב להיוולד בבית לחם. אז אפילו שהתנאים מאוד קשים לקחת אישה בהיריון על חמור, בדרכים לא סלולות, דרך של שבועות, הם עשו את הדרך הזאת כדי שהוא ייוולד כמו משיח בבית לחם. וואו. למה בבית לחם? אין מקומות אחרים? אם כן, זה כתוב בתנ"ך. גם היהודים סברו שבמקום שבו נולד דוד המלך, שמהמשפחה שלו יבוא המשיח לעולם, כשם שהוא נולד בבית לחם, כך בוודאי יבוא משיח גואל לעולם. יש עוד מקומות מאוד קדושים לנוצרים בישראל, כפר נחום למשל. כן, זה באמת מקום... זה על יד טבריה, צפון לטבריה, על יד הכנרת, נכון? מקום קסום, ואפילו אם הצליינים מגיעים מארצות שיש הרבה אגמי מים, הכנרת מרשימה אותם ומרגשת אותם. למה? כי זה המקום שישו באמת פעל בו. הוא הסתובב, הוא לפעמים דרש דרשות מהסירה במים. לא בכנסייה הוא דרש דרשות, אלא בסירה ועל חוף הים. אז כפר נחום, מקום חשוב מאוד בשבילם. איפה קבור ישו? אם כן, הדבר הכי מיוחד בקבר של ישו בירושלים, הדבר המיוחד ביותר, שהקבר הוא ריק. הוא ריק. ופעם כתב איזה חכם כנסייה, הוא אמר, כל העולם רץ כדי לראות קבר ריק. חסר היגיון לרוץ לראות קבר ריק, אבל בעצם זאת הסיבה שהצליינים באים, כי הם מאמינים שישו, ישוע, הישועה של העולם, לא מת סופית, אלא קם לתחייה. איך אנחנו יודעים שהקבר הוא ריק? אנחנו באים ורואים. זה הצליינים באים והם משתטחים על הקבר, משתטחים על קבר ריק. הבנתי שגם היו לו שליחים מהראיון הקודם, אז מי הם היו? איפה הם פעלו? אם כן, היו לו 12 תלמידים, וזה מאוד מזכיר שלמשה רבנו היו 12 שבטים, ולכל שבט היה ראש שבט. אז כך גם ישו, ישוע, להסתכל על 12 התלמידים שלו, כאילו שהוא מנהיג את כל עם ישראל. ו12 התלמידים הסתובבו איתו עד הרגע האחרון, חוץ מאחד מהם, האחד שבגד בו. ואולי נדבר עליו בהזדמנות אחרת, יש עוד מקום אחד חשוב מאוד מאוד לנוצרים בישראל, הוויה דולורוזה, דרך הייסורים בירושלים העתיקה, נכון? כן. שם הוא הלך עם הצלב? כן, ויה בלטינית פירושה דרך, אבל זו לא דרך רגילה, זו דרך של ייסורים, של כאבים, בלטינית דולורוזה. והוא עשה את הדרך הזאת מהמקום שפונטוס פילטוס שפט אותו והחליט שהוא עתיד למות, ועד המקום שבו הוא נצלב על הצלב. כל הדרך הזאת עוברת ברחובות של ירושלים, והצליינים עושים אותה בבכי. עושים אותה עם צלב על הגב, נכון? הם עושים אותה עם צלב, עם שירה עצובה, עם קריאת הקטעים המתאימים מהברית החדשה ומספרים אחרים. תגידי, יסכה, את מתעסקת הרבה עם ישו ועם הנצרות. כן. מה את חושבת על ישו? איזה מין בן אדם הוא היה? אני מתארת לעצמי שהוא היה אדם מאוד מיוחד שהצליח למשוך אנשים לא רק להטפות שלו, אלא הצליח לגרום להם באמת ובתמים להאמין שאחרי מותו הוא קם לתחייה. את זה יכול לעשות רק אדם שיש לו ממש קסם מיוחד. וחבל שאחרי מותו מה שנהיה זה סכסוך גדול בין הדתות, נכון? ולא האהבה שהוא הטיף לה. כן, ואולי דווקא אפשר לקחת מכל דת את הדבר היפה. אז ניקח מהנצרות אולי את הרעיונות שלהם על אהבה, ואולי נלמד משהו אחר, וביחד יצא דווקא משהו הוא אמר מתי הוא חוזר? בשש. בשש? כן. אתה יכול בשש? לא, אני לא יודע, אני צריך לחזור הביתה. אז לא.
מה לא? אבל חיכיתי תודה רבה. שנים.